שלום לאבי פרימס, מיד נעסוק בחוזי סחירויות. אך תחילה שלום לאפרת זפרני, אדריכלית ומעצבת פנים מסטודיו פופה. אחת האדריכליות שאני אוהב, שתדעי. זה הוא לא אומר על כל אחד. היום אנחנו ננפץ ככה כמה מיתוסים. יאללה. בואי נתחיל מהמיתוס שחדר קטן בצבעים בהירים כי כהה זה מקטין. לא בהכרח. צבע כהה הוא צבע שנותן תחושה מאוד עשירה. הוא מוסיף הרבה זוהר לחלל, מאוד מאוד דרמטי. למשל, אם אנחנו נרצה לתלות תמונות על צבע כהה, הם יבלטו הרבה יותר, הם יקפצו לעין, הם יהיו הרבה יותר מעניינות. בסופו של דבר צריך לזכור שצבע זה משהו שבאמת מחמם את החלל, והייתי ממליצה להשתמש בו ולא להתחמק בו. מי שלמשל עדיין חושש מהקירות הכהים, אז כמובן שאפשר לשלב מראות, שייתן תחושה של גודל, ואם בכל זאת לא השתכנעתם ואתם חוששים מקירות כל כך כהים, הייתי מציעה איזושהי קריצה קטנה. תעבירו את הצבע לתקרה. באיזה... צבע קהל לתקרה? בדיוק. ואז אנחנו ניצור איזשהו אלמנט של קריצה, איזשהו טוויסט, איזשהו מימד נוסף של עניין, ובעצם אנחנו הכנסנו את הצבע שרצינו מאוד מאוד בעדינות. שחור לא מקטין. צריך לדעת להשתמש בו נכון. אוקיי. כמובן, עם האקססורי זה נכון, אם שוב, אם אתה חושש מצבעים, אז תכניס אותם בעדינות, תכניס אותם באביזרים, תכניס אותם בקריות, תכניס אותם בשטיחים, אבל באמת... תכניס אותם בבגדים. אני באתי עם בהיר. לא לפחד מצבעים. צבע זה דבר חיובי, הוא נותן חמימות מאשר שהבית יראה סטרילי. איזה עוד מיתוסים יש לנו? יש את הריהוט קטן. בבית קטן, ריהוט קטן, נכון? יפה, חשבנו ביחד. ריהוט קטן לבית קטן. ממש, ממש לא. ריהוט גדול לבית קטן? רהיטים קטנים ייתנו לנו תחושה שאנחנו נמצאים בבית בובות. אם אנחנו נעשה עומס של רהיטים קטנים, אנחנו בעצם ניצור מגבבה של רהיטים, אנחנו ניצור חלל שהוא צפוף ועמוס, כשבעצם אנחנו רוצים להברר אותו. איך בעצם אנחנו מאווררים חלל? על ידי זה שאנחנו משתמשים לא עם הרבה פריטים קטנים, אלא עם כמה בינוניים. מעט פריטים בינוניים. יותר... לדוגמה, אני אתן לכם מדי. דוגמה, חדר שינה קטן, אז מן הסתם לא נכניס מיטת קינג סייז, אולי נכניס קווין סייז. נוותר על השידות הקטנות לצד המיטה, כי אנחנו נמנעים מלשים חפצים קטנים ועמוסים. אולי איזה מדפים מרחפים והתאורה יכולה להיות מלמעלה. בנוסף למיטה אנחנו נכניס ארון, ואולי איזשהו ספסל, שאנחנו גם נשב עליו וגם הוא ישמש אותנו לאחסון, צמצמנו את החלל הזה לשלושה אביזרים בינוניים. אני מקווה שאשתי לא ראה את התוכנית, היא תשים שם מיטת יחיד ותשלח אותי לישון בחדר אחר. לא, הבעיה שהיא תצא למסע קניות. מה אנחנו מבינים בעצם? שמה שמאוד משפיע על המרחב של החלל זה הפרופורציות של הרהיטים. הם חלק בלתי נפרד בשביל שיהיה לנו זרימה הרבה יותר טובה וחלל הרבה יותר מעוברר. איזה עוד מיתוס יש לנו? להיצמד לסגנון עיצוב אחד או לשלב סגנונות? וואי. זה כמו שאני אגיד לכם לבחור תחביב אחד או תשוקה אחת. אנחנו או אישה אנשים... אחת. לאן לקחת את זה? לא, ככה קפץ לי, נו. אנחנו ניצמד לסגנון עיצוב אחד, סגרנו. לא, אז כי אנחנו אנשים ברובנו מגוונים. למה שהבית שלנו לא יהיה מגוון? למה צריך לבחור או אם אפשר לשלב? הסגנון האקלקטי הזה מביא איתו איזה משהו מאוד מעניין, משהו מאוד אישי. מתי אני נתקלת בשילוב הזה של הסגנונות, בעיקר בבני זוג, אחד מושך לפה, השני מושך לכאן. ובאמת החוכמה היא לנסות לשלב את זה, שזה יהיה בצורה מאוד מאוד הרמונית. אז אין לך בעיה בחלל אחד לעשות את הסלון בסגנון מודרני ואת המדבר בסגנון כפרי? ויכול לצמוח מזה משהו מאוד מאוד מתוחכם, מאוד מאוד מעניין, קצת שיקי, קצת קריצה, קצת להכניס אתכם כאמירה אישית. עוד מיתוס אחד, מה פתאום? יש לנו עשרה לשבור. ומיתוס נוסף, האם להיצמד לכללים שמכתיבה אופנה? אוי, ממש ממש לא. אופנה זה דבר שמתחלף. לא נכון לחשוב שמה שנכון לאופנה נכון לנו. הרי יש כל כך הרבה דברים שהם יפים. לא כולם מתאימים לנו. גם פה כמעצבת, כאשת מקצוע, אני נכנסת לתמונה, כמובן מכוונת מה כדאי לשמר, מה כדאי לוותר, ובסופו של דבר, כשאנחנו נכנסים לבית, הבית הוא שלנו, זה דבר כל כך אישי. אנחנו צריכים להיכנס אליו, להרגיש שהוא שלנו, שהוא אישי, שהוא משקף אותנו. אז לא להתייחס, לא להתייחס, לא להתייחס לטעם שלנו ולאו דווקא לא. לבטא בעיקר אותך, את הטעם שלך, את הרצונות שלך, את החלומות שלך, שיהיה לך כיף להיכנס לבית. עוד אחד קטן משבילי. מה לגבי הבלטת נקודת מוקד אחת בחלל? אני אומרת שאנחנו נכנסים לחדר, יש ארבע קירות, למה צריך להבליט רק אחד? זה יהיה מאוד מאוד משעמם ומאוד מאוד שטוח. לפעמים יש לנו איזושהי ספה שאנחנו אוהבים, או תמונה, או אח, או כל כך הרבה דברים שאפשר להבליט אותם. וזה לא יוצר בלגן בעיניים ככה? ההפך, זה יוצר שכבות. שכבות זה תמיד דבר שהוא מתוחכם, תמיד דבר שהוא מעניין, ולשם אנחנו שואפים. לעניין הזה שהעין תיכנס והיא לא תשתעמם, שכל פעם אנחנו נסתובב ויהיה לנו משהו אחר
יותר טוב מהשני לראות בחלל. כל פעם לגלות עוד משהו. יש דבר אחד שמעניין. היא אותי מאוד מעניינת. אופה, תודה רבה לך. עכשיו מה הנושא הזה? יש לנו עוד. יש עוד, אבל הזמן שלנו קצר. אז אני רק אסכם ואגיד שבסופו של דבר אני מאוד מאוד ממליצה לאנשים לא לפחד מצבע. צבע בסופו של דבר זה דבר שמכניס המון עומק והמון עניין לחלל. בלעדיו חללים יכולים להיות שטוחים ומשעממים. שכל אחד באמת ייקח את הטיפ איך שהוא רוצה. בכיף. תודה. תודה.